שלום לכולם, לי קוראים עידן, והיום אנחנו נפתור את מבחן 2024, מועד א', סמסטר ב'. אנחנו נחלק את המבחן הזה לכמה סרטונים כדי שיהיה יותר נוח, אז בואו נתחיל בשאלה הראשונה. בעצם לפני שנתחיל בשאלה הראשונה, אני רוצה שנסביר מה זה רכיב קשיר חזק. אז בעצם רקח בצורה מקוצרת, כלומר רכיב קשירות חזק, זה אומר שבעצם מכל צומת אני יכול להגיע לשאר כל הצמתים ברכיב. מה זאת אומרת? כלומר, מהצומת הזה, כפי שאתם רואים, אני יכול להגיע לכל שלושת העיגולים האלה באותו רכיב, בעיגול הזה הגדול. וכנ"ל גם פה, וכנ"ל גם פה. כלומר, כמה רכיבי קשירות חזקים יש לי בגרף הזה? יש לי בעצם שתי רכיבי קשירות חזקים. הרכיב הזה והרכיב הזה. בסדר? אז זה השתי רכיבי קשירות החזקים שיש לי בגרף. אבל כל הגרף עצמו הוא לא גרף קשיר חזק. אני לא יכול להגיד שכל זה גרף קשיר חזק. למה? כי לא מכל צומת אני יכול להגיע לכל שאר הצמתים בגרף. רק באותו רכיב עצמו. ברכיב הזה אני יכול להגיע לכל הצמתים ברכיב עצמו. מכל צומת. כן? אז לכן לגרף כזה אנחנו קוראים גרף קשיר חלש. אבל בגרף הזה, בגרף המכוון הזה, יש שתי רכיבי קשירות חזקים. אז בעצם הבנו מה זה רכיב קשירות חזק. אוקיי, אז בואו נקרא את השאלה. היא גרף מכוון. אם יהיו רכיב קשירות חזק של G, זה בעצם התנאי. אם לא אמרתי, זו שאלה של הוכח או הפרך, אוקיי? אז אם יהיו בעצם הוא רכיב קשירות חזק של G, כלומר יש לנו איזושהי גרף מכוון, אוקיי? בואו נצייר. ויש לנו בפנים איזשהו רקח U. אוקיי, נגיד שזה U. זה U. אז אומרים, אם יהיו רכיב קשירות חזק של G, אז לכל שני קודקודים X פסיק Y ב-U, כלומר יש איזה שני קודקודים X פסיק Y, מתקיים שכל מסלול מכוון מ-X ל-Y מכיל רק קודקודים מ-U. כלומר, בעצם מה הם אומרים? אומרים שכל מסלול מ-X ל-Y חייב לעבור רק בצמתים שבתוך העיגול הזה, כלומר בתוך הרקח, בתוך הרכיב קשירות חזק. כלומר, הם אומרים שלא יכול להיות בעצם שמ-X אני אלך ככה, ואז מפה אני אגיע לפה. כלומר, יעבור דרך צומת שלא נמצא בתוך הרקח. עכשיו, השאלה אם הדבר הזה נכון, האם הטענה הזאת נכונה, האם בהכרח כל מסלול מ-X ל-Y בהכרח יכיל רק צמתים שנמצאים בתוך הרקח הזה. וכפי שאתם מבינים, הטענה הזאת היא נכונה. כי תחשבו על זה. אם בעצם נגיד שהיינו אומרים, נניח בשלילה שקיים איזשהו צומת שהוא לא נמצא ב-U, נגיד הצומת הזה, וממנו הגעתי ל-Y. אז בעצם מה היינו יודעים על אותו צומת הזה? שהצומת הזה בעצם יכול להגיע לכל הצמתים ברקח. אז אם הצומת הזה יכול להגיע לכל הצמתים ברקח, מה זה בעצם אומר? שהוא שייך לרקח. ואז ככה היינו מגיעים פה בעצם לסתירה. ולכן הטענה הזאת היא נכונה, אוקיי? ובואו נעשה, אפשר גם לעשות אפילו איזו דוגמה כללית כזאת, בסדר? לדוגמה כזה. לא חייב, אבל סתם בשביל שיהיה לכם יותר מובן. אפשר גם, מספיק גם הדוגמה שאני הבאתי, אבל אפשר דוגמה קצת יותר כללית, בסדר? יש ככה מלא מסלולים מ-X ל-Y, ויש איזשהו צומת Z. כלומר, אנחנו נניח בשלילה שקיים איזשהו מסלול מ-X ל-Z, ומ-Z ל-Y. ואז מה בעצם נגיע? נגיע בעצם לסתירה שבעצם Z לא שייך ש-Z בעצם שייך לרכיב קשירות חזק, והנחנו שהוא לא שייך לרכיב קשירות חזק. בואו נרשום את זה, בסדר? אז בואו בעצם נניח בשלילה שקיים צומת Z שלא שייך ל-U. זה שלא שייך לרקח. ויש מסלול מ-X ל-Z ומ-Z ל-Y. אותו דבר הפוך, כן? זה בלי הגבלת הכלליות. או מ-Y ל-Z ומ-Z ל-X, כן? זה לא משנה. בסדר? אז נניח בשלילה שקיים צומת כזה. עכשיו, מה אנחנו יודעים? מכיוון U רקח, נכון? רקח זה רכיב קשירות חזק. אז מה אנחנו יודעים? אזי קיים
מסלול מ-x, x מה יכול להגיע? x יכול להגיע לכל הצמתים שברקח, בתוך אותו עיגול, נכון? x יכול להגיע לכל הצמתים שפה, נכון? אז קיים מסלול מ-x לכל הצמתים ב-u, נכון? ואותו דבר לגבי y, כנ"ל לגבי y. ואז בעצם, אם בעצם x יכול להגיע לכל הצמתים שב-u, ואותו דבר גם y, ובעצם מ-x באתי ל-z ומ-z ל-y, אז מה זה אומר? זה אומר ש-z גם יכול להגיע לכל הצמתים, ואז בהכרח z בעצם שייך לרקח, נכון? ולכן, אם x מגיע ל-z, נכון? ומ-z ל-y, מה זה אומר? זה אומר בעצם ש-z יכול להגיע לכל הצמתים ב-u. נכון? כלומר, מה בעצם אנחנו מבינים? אם z יכול להגיע לכל הצמתים ב-u, כלומר, z שייך ל-u. בסתירה לכך שאמרנו שלא. ובעצם הוכחנו, נכון? נכון, הגענו פה לסתירה, כלומר z שייך לו, אבל אנחנו בהתחלה שהוא לא שייך. ולכן זה בעצם הסתירה. בסדר, לא חייב פה את הדוגמה הכללית הזאת שהראיתי, אפשר גם להבין לפי הדוגמה הזאת, בעצם שנגיד זה z, אז כלומר, אם קיים איזשהו צומת שמ-x הוא הגיע ל-z, ומ-z הגיע ל-y, אז מה זה אומר על אותו צומת הזה? זה אומר על אותו צומת הזה שהוא יכול להגיע לכל הצמתים ברקח. ואם הוא יכול להגיע לכל הצמתים ברקח, זה אומר שהוא שייך לרקח. ולכן הגענו פה לסתירה, כי הנחנו שהוא לא שייך לרקח, והגענו שהוא כן שייך לרקח. וזה סתירה. ובעצם כך הוכחנו את הטענה. אז אנחנו נעצור פה את הסרטון, תודה שהייתם איתי. ואנחנו נמשיך לתרגילים הבאים בסרטונים הבאים. שיהיה לכם יום נפלא.